אז אנחנו באים, מסתכלים על פרשת נוח, אנחנו רואים שהשם החליט להשמיד את העולם. אבל השאלה היא, למה דווקא במבול, ולמה בכלל להשמיד את העולם? אם זה בתור הרתעה, אז השם אמר אחרי זה שהוא נשבע שהוא לא יעשה את זה עוד הפעם. אז איזה מין הרתעה הזאת? אם אתה עושה משהו ואתה אומר שאתה לא תחזור ותעשה הזאת שלי, אז לכאורה לא מפחדים עוד הפעם. אז מה הסיבה למעשה שהוא בכלל עשה את הדבר הזה? ואם כבר, למה במבול? למה לא בווירוס קורונה? להרוג את כולם? מה מתארים את העולם? נכון מאוד, נכון מאוד. זו התשובה שהחסידות מביאה. אז זה אחד, אנחנו תכף נדבר על זה לעומק, על כל הרעיון שבזה, אבל זה לא סתם. ועוד סיבה נוספת היא, שמופיע בפרשה שלנו, שרשי אומר, שהבשר היה אסור באכילה. כתוב, כתוב, הנה נתתי לכם את כל עשב זורע זרע אשר על פני כל הארץ. ככה היה ניתן להם, כל מה שעשב זורע זרע, תאכלו, גרעינים, עניינים, עניינים. רק אחרי שיצאו מהתיבה, נוח, השם דיבר איתו ואמר לו, כל רמש אשר הוא חי, לכם יהיה לאוכלה. פתאום, מותר לאכול הכל. אז איך החילוק? למה דווקא לפני המבול היה אסור הבשר, ואחרי המבול אותו מותר? ועוד דבר מעניין במבול, שכתוב שזה חדר שלוש טפחים בעומק האדמה. המבול? כן. למה צריך לך, מה האדמה עשתה? כאילו, למה היא צריכה אבל לקבל גם כן, עד שזה מציין את זה רשי, שזה חדר גם לעומק האדמה, המבול? רוצים להרוג את האנשים, כי השחית כל בשר, כל מיני גזל, חמאס, עניינים, כל מיני חטאים שהיו להם, אבל האדמה, כאילו, צריך להבין מה היה שם. וגם שאלה אחרונה שאני אשאל, כי שאלתי מספיק שאלות, נכון? כן. מספיק שאלות שאלתי, זה מה הסיפור של נוח, עד כדי כך שהזוהר הקדוש, קורא לו ככה, לא אני, קורא לו רועה שוטה. ככה הזוהר אומר, למה? כי הוא לא התפלל על בני דורו. לא כמו אברהם. כן, זה שם ממש גנאי, רועה שוטה. האם לא היה כתוב את זה בזוהר, אי אפשר אפילו היה להגיד כזה דבר. איך קרה, מה הסיפור איתו שהוא לא מתפלל? יש גזרה נוראית, יש בלגן, אבל אתה לא מתחיל לפתוח תהילים להתפלל. כאילו, צריך להבין את הנקודות האלה. אז קודם כל אני אתן את הנקודה העיקרית שמתרצת היא כמעט את כל התשובות. תדעו שלפני זה העולם היה במצב של או רוחניות או גשמיות. אי אפשר לזגזג בין השתיים. אי אפשר לראות טלוויזיה ואחרי זה ללכת לבית כנסת. אי אפשר. ככה היה אז. אי אפשר, גם היום זה לא מולץ, אבל אז זה גם היה בלתי אפשרי. אי אפשר לחיות בעולם הזה, לעשות הפך רצון השם, לא כוונה סתם לחיות, אלא לעשות עבירות, ואחרי זה גם לעשות מצוות. במילים פשוטות, המושג של תשובה ושל שינוי לא היה קיים בעולם. ולכן, במילא המבול הגיע כדי לתאר את העולם, לזכך את המציאות, כדי שיהיה אפשרי בכלל המציאות, שאם מישהו עשה משהו רע, הוא בכלל יכיר בעובדה שהוא עשה משהו רע, ויהיה לו את היכולת לתקן את מעשיו. ולכן המבול היה 40 יום כנגד 40 שאה שעושים מקווה כשר. העולם הפך למקווה גדול, ובעצם כל העולם עבר תאריך של תארה, וזה מתרס לנו גם למה האדמה לקטה. האדמה לקטה מכיוון שכל העולם, כל הבריאה, דומם, צומח, חי ומדבר, היו צריכים תיקון מהיסוד. וזה גם... מה זה בעצם תיקון מהיסוד? בגלל שאנשים היו כל כך... לא, היא נבראה בצורה כזאת. היא נבראה בצורה כזאת שאם אתה היית צדיק כמו נוח, נוח, מעידים עליו על תחילת הפרשה, שהוא איש צדיק, תמים. אז הוא היה צדיק, והוא בחיים לא עשה עבירה, ולכן הוא גם לא הכיר מציאות של לעשות תשובה, כי הוא היה בצד של הצדיק. שיתר הדור היו אנשים רעים. היו פה ושם אנשים כמו
כמו נגיד חנוך, או כמו... הם היו אנשים מהטובים. נכון, אז לא הרבה היה לכם. נכון. אין אמצע. זה או זה, או קין או אבל. זה היית ככה, ככה היו האנושים, לא היה מצב של שינוי. לכן גם כנוח, זה הסוד, הוא לא טרח להתפלל עליהם. מה הוא התפלל? אי אפשר לחזור בתשובה, על מה תתפלל? אתה רוצה להתפלל על מישהו שהוא ישוב בדרכו הרע, הוא לא יכול. הטבע של העולם היה כל כך רע, שמי שנמשך לשם לא היה יכול לצאת. מי שלא היה שם היה בטוב. הטוב גם היה בצורה יותר גלויה ויותר מוחשית, היה עולם של חסד, כי הרי חיו הרבה שנים והיה גילוי של מידת החסד, זה האלף הראשון בבריאה, אז גם מי שהיה בטוב, אז הוא היה צדיק, כמו נוח, כמו חנוך, כמו כל האנשים האלה. אבל מי שהיה רע, היה רע עד הסוף, ולא היה יכול להיות שינוי. ואז השם אמר, אוקיי, אני מבין פה שיש פה איזושהי בעיה, צריך לעשות... תיקון, צריך לעשות תיקון כדי, כדי מה בין כאילו בריאת העולם לנוח? כן, כמה זמן? וואלה, לא יודע, 10 דורות מאדם ועד נוח כתוב, מאדם ועד נוח ככה בפרקי אבות כתוב, 10 דורות, זה 10 דורות, כמה זה דור? לא יודע בדיוק, דור זה 70 שנה? היום לא יודע כמה חזרות. לא היה, מה זה היה? שם קלו 900 שנה. 900 שנה שלנו. עבר קצת זמן. 969 שנה עוברת. 70 שנה, זה היה עובר. הם התחילו ללדת מאוד מאוחר, כאילו, כל ההיסטוריה הזה. הקיצר, המבול, זה מה שחשוב להבין פה, הוא החליש את הגשמיות ואת השליטה של העולם, עד כדי שיהיה אפשר להשתנות. כמו היום, אנחנו עושים פדיחה, עושים איזה מתנצלים, לא קרה כלום, מישהו עשה איזה משהו רע, הולך מתנצל, הוא לא סולח, בעיה שלו, אבל כעיקרון, כל דבר אפשר לתקן, וכל החיים שלנו זה תיקונים, ואנחנו עושים טעויות, שוגים, מתקנים, שוגים, משתפרים, ככה כל החיים זה לא היה אפשרי לעשות פעם. וזה גם יענה לנו על השאלה, למה הבשר היה אסור? כי לא היה בכוח האדם לברר אותו. הוא היה מושחת מהיסוד. גם החי? החי היה יותר מושחת מהצומח. הצומח יכלו לאכול, לכן כתוב בפרשת בראשית, נתתי לכם עשב זורע זרע, כל עץ למאכל, מה שראינו קודם, אבל לא הותר להם הבשר. לאחר שהעולם עבר טרנספורמציה, אז היה מותר לאכול, גם כן מבעלי החיים, כי אפשר היה להעלות אותם, ולברר אותם, שזה כל המטרה של האכילה, אם אי אפשר לברר את, את מה שאוכלים, אז הוא מברר אותנו, אנחנו צריכים לברר את האוכל. אבל אז גם היה צריך לאכול את הבשר מהחי קשר? כן, עוד לא היה דיני קשרות, אבל... דיני קשר, אבל איזה מי... היה דברים שצורו כבר קודם, נכון? וזה, אתם מכירות את בוריה, אשתו של רבי מאיר, שהיה להם בעייתי, שכן, ורבי מאיר נהג כמו בדור של נוח, הוא אמר, איתמו חטאים מן הארץ, שימות. ובוריה אשתו באה ותקנה אותו, אמרה לו, איתמו... אמרה לו חטאים, לא חוטאים. נכון, איתמו חטאים, לא חוטאים, הוא אמר, איתמו חוטאים. כן. זה הכל עניין של ניקוד, איך לנקד את, ה, את, ה, את, ה, את הדבר. ואם נשווה בסיפור הזה, אז הוא תפס... נקודת ראות כמו לפני, אבל זה רשע זה שימות, אין לו תיקון. אשתו אמרה לו, לא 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 לא, צריך לעשות, צריך לעשות שיהיה לו, יהיה לו תיקון, אפשר להתפלל עליו שישוב בתשובה. וזה באמת היה אפשר לעשות רק אחרי נוח, רק אחרי המבול. וזה מה שכתוב גם כן ראיה לזה, כתוב ש נוח שהוא יצא מהתיבה, עולם חדש ראה. מה זה עולם חדש ראה? כפשוטו, כמו שלמדנו עכשיו. זה כבר לא היה אותו עולם. הגשמיות הייתה שונה. כל המדרגות, דומם, צומח, חי, הכל השתנה. הכל נהיה יותר זך, הכל נהיה יותר טהור. ונוח אמר... בעזרת השם, גם אחרי המלחמה הזאת זה ככה יהיה. בעזרת השם. כל יהיה שונה. אתם יודעים, איינשטיין אמר, גם מוצאתי על זה סרטון השבוע, שזה קשור לעניין הזה, הוא אמר שמה זה אי שפיות?
אי שפיות זה לעשות את אותם הפעולות ולצפות לתוצאות שונות. אומר, אם בן אדם בא להתפלל בלי לעשות תחנה, בלי זה, כל יום אותו דבר כמו כספומט, לא יצפה שיהיה לו התעוררות. אם אדם רוצה להתקדם, אם אדם רוצה לשנות את החיים שלו, הוא לא יכול לצפות שהוא יעשה בדיוק את אותם הפעולות כמו שהוא עשה אתמול, ויצפה לתוצאות הפעם שונות. אם אתה רוצה לפרוץ, אם אתה רוצה להתקדם, אתה צריך לעשות פעולות שהן שונות. ככה הוא קרא לזה. למה הוא קרא לזה אי שפיות? כי ככה אנשים חיים. אנשים עושים אותו דבר, אותו דבר, אותו דבר, וחושבים שאו, הפעם זה יצליח. לא, זה לא יצליח הפעם. למה שזה יצליח הפעם, אם אתה עושה את זה כבר 20 שנה, כל פעם אותו דבר, למה שהפעם יהיה לזה תוצאה שונה? זה יגניב בדיוק את אותו תוצאה. אז אדם שפוי, הוא אדם שמבין שצריך לשנות משהו מהשורש, כדי להתקדם. וזה מה שעשה השם לעולם. השם עשה לו ריסטארט. ריסטארט. כמו שעשו במחשב. נכון, ככה הוא עשה לו. עשה לו, כן. כי אי אפשר היה, אי אפשר היה לחיות בצורה הזאת יותר. עכשיו, נוח חטף דיכאון. גם פה, עכשיו בסיטואציה הזאת, עולם חדש רע, שלב אחרי זה בא מספר את התורה, בישקר, ישב, כתוב, וישת מן היין, בישקר. נוח רע, כולם מתו, איזה עולם זה, היום ונורא. עדיף להשתקר, לא להיות, ככה זה היה, זה באמת, זה הגישה, ומהשיקרות שלו, זה הדברים רואים, רעים מאוד, ישר התורה מספרת מה קורה, הוא נהיה ערום, ותפסו אותו הבנים שלו, תכף אנחנו נדבר גם על הסיפור הזה, אבל יצא מזה תוצאות לא טובות, לימדו אותו שזה לא טוב, מה לימדו אותנו? שאלכוהול, סמים, אימורים, וזה, זה לא, בריחה ממציאות, זה לא פתרון, זה התורה מלמדת. איכשהו יצא, הוא חשב שזה, הוא היה ראשון. הוא לא ידע שזה לא טוב, הוא הרביץ הרבה יין, ונהיה בלגן. זה מסיבה, אם כבר העליתם את זה, למה בהתחלת הפרשה, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, איש צדיק תמים. ואחרי זה, וראיתי, אתה צדיק, אותך ראיתי צדיק לפניי, איפה התמים? אז זה ההסבר של רש"י, הוא מסביר את זה. כי שאומרים, האדם נמצא לפניך, אומרים רק מקצת שבחו. וזה שהשם דיבר אליו, שהוא יצא מהתיבה, אותך ראיתי, אז רק צדיק, בלי תמים, רק מקצת שבחו. אבל שמדברים על נוח, לא השם מדבר איתו, הוא לא מונח למנו, מתארים. אה, תולדות נוח, נוח, איש צדיק, תמים, תגיד את כל השבח של הבן אדם, שהוא לא לפניך. זה הרעיון של הנקודה הזאת. עכשיו, אז קודם כל, עוד פעם נקודה חשובה, כל מה שהחבר'ה צעירים עושים, שמים, עניינים, לברוח ממצויות, זה התורה כבר כאן, בסיפור הזה, הלקח הוא, זה לא עוזר. זה מביא רק דברים יותר רעים. אי אפשר לברוח מהמציאות, כי אז אתה אומר שהמציאות קרתה במקרה, המציאות והשינויים במציאות אמורים שאנחנו נשתנה מהם ונשתפר מהם ונלמד מהם ונתעלה מהם, ולא שנשקע בתוך כל מיני בריחה מהמציאות, זה לא עובד.